טוב, חבר'ה, לחיים. לחיים, חבר'ה. לחיים. אני אוהב בגדי נשים. מה זה? שתית יין. אז מה? נו, אתה יודע מה אומרים, נכנס יין, יצא סוד. באמת? אני מנגב בעמידה. הופה! אני מסניף לוצים. עיברתי אבז. אני שומע בנזיני. בכיתי בטיטניק. אני מקנא בישו. אני נימול מאוד. היי, גם אני נימול מאוד. מה זה אומר? אני אוהב אותך. גם אני אוהב אותך. אני אובדני. אתה מפריע. היי, you guys, הנה החשבון על היין. כמה? אני לא משלם את זה, אני רוצה להחזיר. אבל כבר שתית, איך תחזיר? אם נכנס יין ויצא סוד, זה אומר שאם ייכנס סוד, יצא יין. כן, אני לא חושב שככה זה עובד. אני משלים בישיבה. משחק הכיף משעמם אותי. אני מפחד מתדלוק עצמי. אני מכוון רק בשירותי נכים. אומייגאד. קדימה, תורי, ספרו לי סוד. אני בתול. מה? זה לא סוד? מה פתאום? לא, זה ניכר. זה נורא שקוף. טוב, בואו נמשיך. אני לא בתול. די להגיד את המובן מאליו. באמת. ידוע שאתה סליחה. נקרא מפרק. כן, נכון. סליחה, זה נורא ברור. זה נורא ברור. זה כמו סליחה. השמש בשמיים. אמא שלך זונה!